צריך לצפצף על העולם, אין ממי להתפעל. אנחנו נמצאים בחודש אדר, מרבים בשמחה. כל אחד יוצא סיטואציה שהוא שמח והוא רוצה להשתולל, לצאת מגדרו, אבל הוא מרגיש שצריך להיות מאופק, אני לא יכול ככה להשתולל, זה לא לפי כבודי. ואחד מהדברים עוד יותר, ראיתי שהרבי מעודד שמחה בכאלה עוצמות ואנרגיות, וחשבתי זה לא לכבודו של מנהיג בקנה מידה של הרבי, כאלה תנועות נמרצות, עד שהבנתי את זה, כשהרבי הסביר בהלכות לולב, סוד הלכות לולב את הרמב"ם, ששם הרמב"ם אומר שהשמחה שאדם צריך לשמוח בעשיית המצווה, זה עבודה גדולה. ואדם שמכבד את עצמו, ואומר איך מתאים לי ככה לרקוד ולהשתולל, זה לא לפי כבודי, הוא אומר זה השפל. והגדולה האמיתית זה כשבא לשמוח בהשם, לרקוד ולשמוח, כמו שנאמר על דוד המלך, והמלך דוד מפזז ומקרקר לפני השם. שמדובר על שמחה בפני השם, יוצאים מהכלים ולא מנסים כל אחד לכבד את עצמו, מתאים לי, לא מתאים לי. וזה ראינו אצל הרבי, ומי שרואה את הוידאוים אצל הרבי, איזה עידודים ואיזה תנועות נמרצות, מדובר לשמוח לפני השם. אז אנחנו נמצאים היום בחודש אדר שמרבים בשמחה, אז בלי חשבונות, לשמוח, לרקוד, וכמו שהרבי אומר שזה ההנהגה של דוד המלך, ואנחנו רוצים בחזרה את מלכות בדוד, מתוך שמחה לגאולה השלמה.